תקשיב לי ותקשיב לי טוב. אני כל בוקר שומע רזי ברקאי. ברחתי מהמנהרה מחשש ללינץ'. אני לא מכיר את הטריק הזה. אני 40 שנה בורח לשירותים כל פעם שרוחמה אומרת לי שהביקורת בדרך. אבל כבודו, אני שמעתי שצהל עצר את הערבים שניסו לעשות בנו את הלינץ'. אז למה אתה לא אומר? רוחמה, אני בשירותים. יש לך במקרה עיתון הארץ? אתם זוכרים שאמרו, היו גם פה אנשים שאמרו שאולי המתנחלים יתגרו בערבים והירי. ילדי הבר מצווה. ילדי הבר מצווה בעצם רצו לעשות בלגן, אז לא. התחקיר אומר, וואלה, ניסו לעשות בהם לינץ'. אני חוזר למה שכתבתי בשבת כי זה חשוב, בסדר? בשבוע שעבר, כל השבוע, דובר צהל זינב בהכפשות בחבורת המטיילים הזאת, ובכל פעם שמישהו אמר משהו, הם כן, הם פנו לתיאום, דובר צהל הוציא הודעה ואמר, אבל הם לא קיבלו אישור. אז בשבוע שעבר פניתי לדובר צהל בשאלה נורא קטנה, האם צריך לקבל אישור בכלל כשאתה מטייל באזור C, שהוא אזור בשליטה ביטחונית ואזרחית ישראלית? בפעם הראשונה קיבלתי מגילה ארוכה על הצורך לשמור על חיי אדם, והכל חזרתי למחרת שוב לדובר צהל, אמרתי אולי לא הבנתם את השאלה. נורא פשוט, האם חייבים לקבל אישור, כן או לא? לקח עוד יום אחד, חזרו, אמרו לי לא, אבל הם ביקשו, הם תאמו, אבל לא קיבלו תשובה, אין אישור. חזרתי פעם שלישית, נורא פשוט, האם צריך לקבל אישור או לא? אחרי 3.5 ימים של פינג פונג כזה, קיבלתי מדובר צהל את התשובה, לא צריכים לקבל אישור. מה שאומר שכל הבלגן שהיה כל השבוע הזה... כלומר, כל הדיווח של דובר צהל, לפיו לא לקחו אישור, בכלל לא צריך לבקש אישור. ולפני משורת הדין, הם פנו 3 ימים לפני הטיול. מארגן הטיול, שלח מייל לחטיבה, עם מפה של הטיול, עם שעות מי מטייל, מאיפה לאיפה מטייל, באיזה שעות מטייל. צהל, אם היה חושב שיש איזה בעיה, צריך אישור, לא צריך אישור, היה מרים טלפון, אומר, תקשיבו, לא. צהל אישר שהוא קיבל את המייל הזה ולא עשה איתו שום דבר. אז כאילו, אבל עכשיו זה מעניין מאוד הדברים הללו. אבל עוד פרטים כלמה נתבררו כנכונים. זאת אומרת, הכותרות שבוע שעבר היו על זה שדווקא המטיילים, השני מאבטחים הם שנחקרו, וכל היתר המשטרה נתנה להם ללכת. אז עכשיו מסתבר שהסיפור ככל הנראה היה, כפי שהמטיילים סיפרו, ובאמת גם נעצרו אנשים, נעצרו נדמה לי איזה 20, שחלקם היו מבין אלה שניסו לעשות שם לינץ', וזה אגב מתחבר לשאלה הרטורית שאתה נורא אוהב לשאול, למה? ככה, כי יש דברים שהם סקסים והם משרתים והם נוחים, אז נגדיל אותם, וכשזה לא נוח, לא מבינה גם אם זו אמת, אז לא, אנחנו לא נחוסם ונגיד את זה. לא, זה לא, את הולכת למקום הקל. זה אותו דבר. את הולכת למקום הקל, אני שואל, מה פתאום, מה שקלמן שואל, מה פתאום דובר צהל בא ואמר דבר לא נכון מלכתחילה, שהם היו צריכים לבקש אישור, מישהו כאילו היה אומר מלכתחילה, לא צריך לקבל אישור. כי הכי קל להכפיש את המתנחלים, והכי קל לצבוע אותנו בכל מיני צבעים, אבל אני שואל שאלה אחת, כאשר ביצר הייתה שם הפגנה אלימה, ואני התנגדתי לה נגד חיילי צהל, מה עשו? באו והשתלטו על הישיבה, ואמרו, לא, אנחנו נקים כאן עמדה, ואנחנו נקים כאן בסיס, למה? כי לא תהיה הסתה, ואף אחד לא ירים יד, לא על חייל ולא על יהודי וכן הלאה וכן הלאה, אחלה. איפה היום? למה אנחנו פחדים להיכנס לכפר קוץ? נכנסו ועצרו שם עשרות אנשים. צריכים להקים שם עמדה, להשתלט שם על המסגד בבית הספר, ולעשות שם בסיס בלחלה. אולי אני בטח איזה שאלה איתה, מר, הוא יצליח לשכנע אותנו שהיד של רשויות הביטחון בגדה, כן, היא כלפי הערבים, בגדה, היא כלפי הערבים חלשה הרבה יותר מאשר במתנחלים. אתה אפילו לא מאמין למה שאתה אומר. קוראים לזה יהודה ושומרון, אבל בסדר. שוב, אתם, בגלל שאתם אומרים, אני רוצה לומר לך משהו. בכל הכתבות בשבוע שעבר קראנו על ניסיון ללינץ', אם יש לך, שאני לא יודע אם היה או לא היה, אם יש לך בעיה, הבעיה שלכם זה עם דובר צהל, שאלת למה הוא משקר, דובר תפקידו לשקר, לא כל שכן דובר של מערכת ביטחונות, תפקידו לשקר פי 10! הם השקרנים הכי גדולים!